ועכשיו, גלית ומתן בשידור חי. טוב, אנחנו היום ה-14 בדצמבר. למה נהנחת ככה? כי... את יודעת למה בדיוק? לא. את יודעת למה? נגיד שאני יודע. יש לי תחושה שאת יודעת למה. עבר עליך יום קשה. לא, כי עוד שבוע אני יודע שאני הולך להחליף קידומת. אתה לא הולך להחליף קידומת, אתה הולך בסך הכל להחליף ספרה. אף על עצמו, קידומת. אני כבר מרגיש בין... 40. היום ספציפית. שלום לגלי דימינשטיין. שלום מתן איילה. מה נשמע? שלומך? שומעים? בסדר. מחליף קידומת, עובד על זה. לא, אני עובד תוך כדי. טוב, אז אנחנו נאמר, לאט, כן. אנחנו נאמר שלום למאזינים שלנו. שלום מאזינים שלנו ולצופים שלנו גם כן במצלמת האינטרנט שלנו. כן, אתם איתנו בשידור חי, אנחנו כאן עד השעה 7:30, בתקווה שהכל יעבור חלק. נכון. הכנו לכם אחלה תוכנית. אני מקווה שככה האירועים... איזה אירועים היו שאני לא מותקנת? האירוע הביטחוני האחרון, ככה שהתרחש לפני איזה שעה וחצי, שעתיים האחרונות, נכון? כן? נדמה לי. מקווה שהוא לא ישבית לנו את המשך השבוע, או את השבוע הקרוב, ואני מקווה שיהיה בסדר מהבחינה הזאת. כן. וכן, יש לנו קצת שיבושים, הכל בסדר. אז מה קורה? חבר השבוע? אני תמיד שואלת לך איך עבר השבוע. נכון, ואני תמיד מפנה את זה אליך, ואז אנחנו, כן, אבל לפני כן, אולי, אתה רוצה להציג את האנשים שיהיו איתנו היום, כן, פינות, עניינים וכאלה? תכף. אז לא? תכף. אז טוב. עוד מעט נשמור, אפקט המתח. השבוע היה כיף דווקא, חנוכה, ואני נורא אוהבת חנוכה הזה. אני אוהבת החנוכה. מדהים שרק לפני שבוע הדלקנו כאן לייב נרות באולפן, זה היום נר שני, היינו כאן עם יוסי נתיב, עשינו הדלקת נרות. מדהים, נכון? כן, לגמרי. והנה, עבר שבוע. איפה עשית את ההדלקה? הנר השמיני הוא תמיד... זה כבר לא שואלים, איפה עשית את החג? איפה עשית את החג? כי כל יום אתה במקום אחר. בדיוק, כל יום אתה במקום אחר. נר שמיני, אבל זה נר שהוא יחסית... קוראים לזה, זה נקרא, זה כאילו ערב זאת חנוכה, יש... אתה דוסית מבין שנינו, אז... אני חושבת שגם אתה. אתה בהכחשה. אני בהכחשה. אתה בהכחשה, אבל אני אומרת לך, בדיוק תצא בהצהרה. גם אני חובב דת, וזה לא בושה. אני חובב דת, אבל לא כמוך. יש לך מצפון ודת. איש באמונתו יחיה. בדיוק. אבל... זו ההגדרה שאני מתהלך איתה. אני לא קופה גם. אפשר לראות את זה במצלמות, אבל גם אני לא... לרגע חשבתי לי... שמתן מוזמן אליי לארוחות הוא גם מצלם בשבת, אז זה בסדר. אבל אדם בא מן הקוף, אז לא? לא, אנחנו לא מאמינים בזה. אנחנו באנו... התורה הדרוויניסטית היא בכלל לא קשורה לדת. שתי אנקדוטות מאוד מאוד גדולות, הבאנו את מה שנקרא את התורה, והבאנו את... מעתה אמור ניפצת, לא ניפצנו. אוקיי, אז ניפצתי. אני חולקת עליך בשידור חי. בסדר. יפה. אז נר שמיני, תמשיכי. אז נר שמיני עשינו עם המשפחה, האמת היא שהבאתי את הבת שלי אתמול לשדה. שדה? שדה. אז זה משפחת דימינשטיין. קר דשא. יש לנו שדות. כרטיס קבוע, VIP בשדות. בשדות. כן, היא לקחה חופשה די, אנחנו נכנסים לחיים האישיים שלי עכשיו, באמת, היא לקחה חופשה שבועיים, בעזרת השם היא חוזרת אליי. לא בגללך, בגללה, אני פשוט לא רוצה להביא את הבת שלך. סתם, היא לא מובחת. לא מובחת, אוקיי, תקשיבי. חיילת הכי מקסימה בצה"ל. אבל בוא נציג את התוכנית קודם. בכל אופן היו חגיגות ונחמדים, ומשפחה ונרות. לפני זה אני רוצה לדבר איתך על מה? שמעת השבוע מונה ראש מוסד. יוסי כהן. או להלן הדוגמן. זהו, אז... למה הדוגמן? למה? אני לא יודע, כי הוא נראה כמו דוגמן, הוא נראה כמו ג'יימס בונד כזה, יש לו את כל התיאורים. האמת היא שכן, לגמרי. אני רק... כאילו אם פעם היו שמות גינרים כאלה לראשי מוסד, י' א' לא, גם יש להם גם מילים, הכובש וזה, היום זה כאילו רב הגלוי על הנסתר. זה בדיוק מה שקורה היום זה כאילו, גם ההליך הבחירה, כאילו ראש הממשלה עומד בשידור חי, כאילו הכריזו עכשיו על לירז שדה. צח הגדול, הצבעתם. לא, תודה, כאילו, את מבינה מה... כן, אבל היו בסך הכל שלושה מועמדים, נכון? כן, אבל כל ההליך...
אמור להיות הליך, לדעתי, כן? נוח, זה לא... הליך שהוא מאוד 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 כזה סודי, אפילו סקסי מעט, אפילו חשאי, כזה, אתה יודע, פחות... המון מסך של עשן וערפל. כאילו, יום אחרי זה אנחנו רואים את חברי הכנסת מצטלמים איתו בסלפי, כאילו, זה נראה לי קצת מגוחך הדבר הזה, לא? קצת, אבל גם הדוגמן מגוחך, ועם דוגמנים מצטלמים. ואת יודעת מה הוא אמר? לא. שהוא יביא אחלה מבצעים לא יודע, משהו כזה. שהוא יביא מבצע מעולה למדינת ישראל. אז אמרתי לעצמי, מה קורה פה? מה זה יביא מבצע? הוא מתחרה? באמת זה היה? מה זה 3 ב-100? לא שמעתי את זה. 3 מחבלים ב-100? 4 ב-100 כבר עכשיו. 4 ב-100? מה, מבחוך יהיה בתוך, מה? איפה? כאילו, תראי את הראש של מבחוך כזה בסופר, בעגלת סופר, במקום, לא משנה, התיאורים הגרפיים. אבל אחרי הכל הוא בן 54, והוא בוגר בני עקיבא, והוא דוס כמוני. אמנם קצת דתל"ש, אבל הוא סוג של דוס. אתם משתלטים על מנגנוני המדינה. יש כאלה שמפחדים מזה. אני לאחרונה שמעתי כל מיני ריקושטים כאלה ואחרים, אבל אישית אני אומרת more the merrier, כאילו, ככל שמבחינתי. יפה. טוב, אז... מה יש לנו היום בתוכנית? בוא נדבר על זה. את רצית כבר פעם שלישית לא, אני לא, אתה תתחיל. קודם כל, הלהקה המקסימה שנמצאת איתנו, הרכב. בסדר. טוב, נשמור אותם לסוף. אז יאללה, אתה צודק. אתה צודק. אילן דרי יהיה איתנו. כן. בפינת גאדג'טים המדליקה, והפעם הוא ידבר איתנו על נשים בעולם היזמות והסטארט-אפ. וואו, אין הרבה כאלה. דווקא אני מכירה אפילו אחת אישית מעולה, אישית לוחצת טוב. בסדר, אין הרבה כאלה. יש הרבה, אני חושבת שיש מיעוט, יחסית לעבודות אחרות, אבל ישנם. נשמע ממנו. בדיוק. יהיה איתנו עידן מאיר, אפליקציה מיוחדת שהוא הקים ביחד עם החברים שלו, אפליקציה לכבדי ראייה ולקויי ראייה ועיוורים. מדליק. אפליקציה מאוד מיוחדת. בהמשך קובי רובין ואלישבע זרם לא תהיה איתנו היום. היא לא תהיה איתנו היום. יהיה איתנו רועי לוי, הגורו של עולם הכלבים. של עולם הכלבים, מטפל... טוב, אמא, זה היה ממש מרשים מה שעשית עכשיו. אני כמעט ברחתי מהאולפן, כי חשבתי שזו ג'ופלין. יש לי רק פקינזית, מאמי. זה מה שאני מגדלת, זה מה שאני יודעת. אנחנו ממש קצרים בזמן, אז אנחנו נעבור מיד לפינה הבאה שלנו. אילן דרי. ועכשיו, פינת הגאדג'טים עם אילן דרי. אילן דרי, שלום לך. שלום, גלית ומתן, מה שלומכם? מעולה, מה שלומך אתה? לא רע, איך אומרים? אחרי החגים. יופי, מי שישמע. מספיק סופגניות. אני אכלתי אתמול את הראשונה ואת האחרונה. יפה מאוד. אוקיי, אז היום אנחנו הולכים לדבר על יוזמה, משהו מאוד נחמד, קוראים זה שיקוד. היא מתכנתת. כן. היא מתכנתת, זה בעצם קהילה. שרק לנשים שרוצים ללמוד לפתח. אני אחדד מה שמתן אמר בהתחלת התוכנית, זה לא רק האנשים בתור עולם היזמות, כי יש באמת, כמו שגלית אומרת, הרבה אנשים ביזמות, אבל בגלל התחום הזה הוא לא כזה פורץ דרך, הוא לא מספיק נשים בתחום הזה, אז יש פלטפורמה שהיא חינמית, שנותנת קורס, נותן קהילה רק לנשים, עושה אירועים עם נפגשים בחינם, שנותן להם את הכלים הנכונים ללמוד ולהכיר את העולם הזה. אוקיי, זה בעצם, שנייה אילן, זה בעצם נשים שרוצות להיכנס לעולם ההייטק? נכון. או היזמות בכלל? נכון, ובמקום להתחיל לעשות קורס או ללמוד הכל מחדש, בכלל בשביל לראות אם זה מתאים להם או לא מתאים להם, אז יש כל מיני נפגשים, איפה הם יכולים להכיר יוזמות. אומרים יוזמות? יזמות, כן. תגיד לי, כמה נשים, אתה יודע להגיד לי מבחינת אחוזים, כמה נשים בשוק היזמות, בשוק ההייטק? אז אחד, הקהילה הזאת, זה יותר מהיום, מ10,000 נשים. 10,000 נשים. אבל אנחנו לא מדברים על ישראל, אנחנו מדברים על אוניברסלי. לא, שנייה. אני מדבר רק בקבוצה הזאת. 10,000 נשים כבר רשמו לקבוצה הזאת. זו קהילה מאוד מאוד חזקה שיכול לתת עזרה אחד לשני. שזה כוח הביחד. 2, המטרות שלהם זה להגיע ל50% של מפתחות או
יזמים בתחום ההייטק יהיו נשים. כלומר, הם רוצים שיהיה מין הלימה בין 50% גברים ל-50% נשים. זה היד שלהם, כן. אני קראתי קודם מאמר של מישהי בשם רייצ'ל תומאס, שהיא הייטקיסטית ידועה, שהיא טוענת שדווקא סביבת העבודה מפלה. כלומר, יש סביבת עבודה מפלה, כלומר, מטבע הדברים. מפלה מבחינת משכורות? לא, לאו דווקא, מבחינת עולם גברי, שהיא בעצם גורמת לשחיקה בעבודה ולעזיבה של, בערך יש average של כמעט 7 שנים, שנשים יכולות בפועל להחזיק בעולם הייטקי, סטארט-אפיסטי, או איך שתקרא לזה. איך אתה רואה את זה? מהעולם הזה? כגבר, אילן. אז אני בסטודיו שלי יש לי 50-50, שזה באמת נפלא. אני מרגיש באמת אני מרגיש שנשים דווקא מחזיקות באמת יותר זמן מבחינת כוח אדם. יש פחות תחלופה אצל נשים. מעניין. יש להם יותר סבלנות. אחד מהנושאים הכי רגיש כל הזמן שמדברים על נשים בתחום ההייטק זה האי שוויון במשכורות שלהם. אבל יותר נשים יהיו פעילים בתור התחום הזה, ויותר השוויון יהיה. זה אולי בגלל שנשים מפחדות לבקש תוספות, ומפחדות לבוא ולגשת, אני לא חושב שזה בא במקום של פחד, זה בא במקום, תקחי את התפקיד היום שנותנים לה, אם לא נותנים את זה לגבר. הרי זה גברים ונשים מתמודדים על אותה משרה, ואז נכון, אבל איכשהו מרוויחים פחות על אותו משרה. אז צריך לדעת להתווכח, באמת כמו שאתה אומר, אבל צריך גם לדעת שהעוצמה, הכוח של הקבוצה היא מאוד מאוד חזקה, ויותר נשים יהיו בעמדת עבודה, בהזדמנויות כמו של גברים, יותר השוויון יבוא על הביטוי. אתה דיברת פה על קיצור תהליכים, על קורסים מקוצרים שנשים יכולות לעשות בשביל להיכנס לעולם הזה. והראשון זה נפגשים עם נשים מהעולם הזה, אני יכול לשאול אותם שאלות על כל נושא שמעניין אותם. איך זה הולך אגב הלכה למעשה מהאפליקציה? אתה נרשם בחינם לקבוצה, אני אפרסם את הקבוצה בדף פייסבוק שלנו. מה שאני מאוד אוהב ביוזמה הזה, שנמצאים גם בתל אביב, גם בכפר סבא, גם בבאר שבע, גם בחיפה, גם בירושלים, הם ממש תפסו את מפת ישראל, להיות הכי נגישים לכל נשים מכל מקום גיאוגרפי בארץ. ויש להם תוכנית של כמה שיעורים, זה יכול להיות משהו אישי שאתה רוצה לפתח, זה יכול להיות קורס למתחילים לפיתוח, זה נפגשים גם, איפה יש הרצאות, ומה הקטע שזה רק נשים, אז שזה קטע מאוד מאוד מגניב. אני חושב שזה יוזמה ששווה לדבר היום. לגמרי. ומזמין באמת כל אנשים להיכנס בתחום הזה, הוא תחום חי, הוא תחום מעניין, הוא תחום עתידני. יפה. ואני רואה יותר ויותר יוזמות שמצליחות, וזה גם משהו שמאוד מאפיין נשים. שיש להם יד, הן מגיעות ליד. אז קוראים לזה שי-קוד, נכון? שי-קוד, היא מתכנתת. מעולה. אז אילן דרי, תודה רבה לך תודה רבה. הצטרפת אלינו גם היום. בפייסבוק שלנו. בשמחה גדולה. מצוין. ערב מקסים. ביי. ביי. טוב, אז אתם שומעים את זה ברקע, אלה כמובן קפה שחור חזק, שהם נמצאים איתנו פה. אהלן. קורה. טוב, מעולה, ערב טוב, מה שלומכם? מצוין, איך אתם? אנחנו כבר, הגרוב הוא מעולה, הגרוב מצוין. משה שולט בעניינים. הוא שולט, יש לכם פה די-ג'יי גם שהגיע. לגמרי. אתם כזה מתלווים עם פמליה כל הזמן, נכון? כן. הולכים איתכם צוות של אנשים. לא, הגיעו לי פה באמת. כן, אז נציג אותם באופן רשמי. הרכב השנה, אני מניח שאין תחנת רדיו שלא שמע אותם, ואין אחד שלא מכיר מה זה, מי זה, מי אלה בכלל קפה שחור חזק. זה הם? די. הם, את כל הזמן חופרת. די. עכשיו היא ראתה אותנו. זה.
אז סוף סוף אצלנו, אחרי סיבוב הופעות שהם ככה בכל רחבי הארץ, בכל מיני מוקדים שונים. איכן. אז תכף אנחנו נשמע, אתם שומעים מצוין, כן? אני לא שומע באוזניה. אתה לא שומע באוזניה, אז יש לנו ככה, עכשיו אתה בסדר? כן. אוקיי, תגיד דבר, יופי, מעולה. זה הקסם של שידור חי, אגב. כן. ואתה צריך הכל בסדר? להכין לך לשתות משהו? לא, תודה. אז רגע, בוא תציג אותם רסמי. אורי אלמו. אורי אלן. אילק סהלו. שני, תכירו, גלי דימינשטיין. אלן? אני עושה לכם ראיון כבר הכרנו קודם, האמת היא, כבר הכרנו. טוב, אז מה איתכם? מה שלומכם? ברוך השם, אנחנו קודם כל שמחים להגיע אליכם כאן לרדיו קול אדיר בנתניה, אנחנו גם נתניאתים, אז כיף ככה לבוא באמת לתחנה שהיא מהבית. לבוא ברגל. כן, לבוא ברגל. באמת שבאנו ברגל. באמת? כן, חייבים להיות אותו מהבית. את מבינה, זה מה שיפה אצלם. זאת אומרת, ערב אחד הם יכולים להיות איפשהו מול איזה ככה, היכל התרבות על 2,000 איש, ורגע, ולחמם את קריס בראון, ורגע שנייה, לחמם תחנת רדיו קטנה. שקטה וסולידית. יש להם את מתיסיהו, היה להם את מתיסיהו, ותכף יש להם גם את שון פול ב-31. ב-23 ינואר. אולי נגיע? יאללה. אני בעד. אני בכיף מגיע. שדרו לי כרטיס, בשמחת רוצה לקנות? יאללה. לי? יאללה. תממן אותי? איזה גבר הוא? ספסר פה את כל האירוע. אבל בוא נתחיל איתכם קודם כל. כן, אז... קודם כל שלוחם מצוין, חגיגות חנוכה, עניינים, כל שנייה הייתי במקום אחר. ארגונים, אני אגב שמעתי ככה בחצי אוזן, כי חצי הייתה באוזנייה, ואני קצת מולטיטסקינג, למרות שאני אישה. עם הפרעת קשב וריכוז. תודה, מתן, יופי, תמשיך ליחצן אותי. והוא שולח את הקורות חיים שלי בסוף. אבל שמעתי שאתם עוסקים במלא דברים טובים. זאת אומרת, לא רק העשייה הפרטית והמושלמת שלכם, אלא גם אתם עושים המון דברים שקשורים בחסד. שזה דבר מדהים. משתדלים. מצליחים גם. תראי, ילדים בסיכון, ובואו ניכנס לזה קצת. אם את תרצי לתת באמת וללא מטרת רווח, אז אני לא חושב שאת תתקשי כל כך למצוא מקומות שיקבלו את העזרה הזאת. ואנחנו מאוד, יש לנו לוז באמת עמוס, כאילו אנחנו לא מתלוננים לרגע, אנחנו בעזרת השם תפו-תפו. שאלה יהיו הצורות שלנו בדיוק. אבל אנחנו גם משתדלים לתת מעצמנו. הנה, החג הזה, חג חנוכה, היינו בבית חולים שניידר. הלכנו לראות שם ילדים שעברו השתלות, ובאמת, חולי סרטן, דברים, באמת, שהם קצת קשים, אבל אם אנחנו יכולים לבוא לשם ולתת לילדים האלה את הרגע, אז את השנייה הזאת של לברוח ולחייך. בסוף אני חושב שהרווח הגדול... ותדבר רק קצת קרוב למיקרופון, כדי שישמעו את שהרווח הגדול הקול הוא שלך. לא הכסף, וזה לראות את החיוך של הילד. בדיוק. כאילו, מחייך אליך, זה נותן לך את הסיפוק הכי גדול, וגם עם הלוז, שהלוז לנו באמת צפוף, אנחנו הכי משתדלים להגיע ובאמת לעשות טוב לילדים. אבל זה אושר ענק בנתינה. לא, אתה מקבל מיידית את ה... ברור. מה גם שכולם מכירים אתכם, לא? אתם עוברים במסדרונות. כן, זה לא רק לאלה שבאנו בשבילם, זה פתאום הופך לכל הבניין. הרופאה אומרת, הילדים שלי חולים עליכם. אז זהו, אז יש מין טירוף כזה סביבכם בשנה האחרונה, ובכלל ההצלחה הגיעה... זה לא אתם התחלתם, מתי זה התחיל כל הדבר הזה שנקרא קפה שחור חזק? זה לא איזה משהו ש... זה עבודה קשה, אנחנו 9 שנים יוצרים מוזיקה, ובשנתיים האחרונות אנחנו מקבלים באמת את ההכרה. הכל התחיל במתנס שנקרא קפה לנוער פה בנתניה, לא רחוק מכאן, וזה היה בגדר חוג בהתחלה, אבל זו המוזיקה הרבה הכי גדולה שלנו, גיל הטיפש 10, כל אחד מתגייס, כל אחד הולך לכיוון שלו בחיים, סיימנו את הצבא, ידענו שאנחנו חוזרים לזה, כי אף פעם לא הפסקנו בעצם, פשוט לא היה לנו זמן לזה. ואתה בכלל היית בקבע, נכון? נכון. אוקיי, אז מה עשית בצבא? בצבא אני הייתי עד סמ"פ. אוקיי. בנחל אז הייתה לך התלבטות כזאת אם להמשיך כזה קריירה צבאית? לא, ידעתי שאני הולך להשתחרר. איפה שילבת את זה בתוך כל הדבר הזה? היה לי קשה מאוד לשלב, אתה לא יכול להיות מצד אחד סמ"פ ומצד אחד עם קליפים ביוטיוב, כי זה סותר וזה. אבל הנה, לאט לאט, סבלנות. אולי באמת תסביר לי באמת את העניין הזה שתסבירו לי. אני אוהבת דווקא רעיון זוגי. יש בזה משהו קטע כזה. כמו להנחות תוכנית זוגית, אנחנו מבינים בזה, לא? בדיוק, נכון. צריך הרבה שנים של... יש לכם איזה סוד שאתם בעצם, אני רואה מלא זמרים ואומנים שממש מתאמצים לגרד את זה אחוז של צפיות ביוטיוב. אצלכם זה נראה כמעט כל שיר הוא כאילו, וואו,
הוא כאילו זה פיצוץ, אוטומטית אתה נכנס ליוטיוב ואתה מסתכל ואתה אומר, שהם כאילו הבינו את ה-DNA. 1,000, 2,000 וזה, אנחנו מדברים על מאות אלפי צפיות. פיצחנו את הקוד של יוטיוב. בוא נדבר על זה. זה אתם. אני חושב שזה דור כזה פשוט. גם הדור, זה גם בהחלט הדור, אבל אני גם חושב מה הדור? תסבירו את הנקודה הזאת, לא הבנתי. הדור של היום הוא עובד נטו על יוטיוב, צפיות, אינסטגרם, פייסבוק, ועדיין יש זמרים שלא מגרדים אחוזים. אז בואי נגיד לך משהו שונה. לפחות אצלנו, אני לא יכול לדבר בעד זמרים אחרים. אנחנו עבדנו מאוד קשה להגיע לרמה המקצועית שלנו, מבחינתנו, לרמה שלנו. וזה דברים שלא פרסמנו ביוטיוב או משהו, פשוט ביוטיוב שמנו את התוצאה, אבל התוצאה, מה שכל הקהל רואה ביוטיוב, זה פשוט תוצאה של דרך ארוכה מאוד של שנים, ואימונים בינינו לבין עצמנו ביחד, דרך שעברנו וידענו מה אנחנו רוצים, והתמדה ורצון, ובאמת עבודה קשה. עכשיו תגיד לי רגע. בלי קיצורי דרך. כן. העובדה שהייתה מחאה לפני חצי שנה, היא תרמה לזה שאתם, זאת אומרת, היא מנפה אתכם לאן שהגעתם עכשיו? בטוח שכן, אבל אי אפשר להתכחש למה שעשינו לפני. כאילו, אי אפשר גם להתכחש לזה שהוצאת האלבום שלנו, הסינגל התפוצץ באותה תקופה ובאותם ימים של המחאה, והכל בא ביחד. אבל אתה יודע, לטוב ולרע, גם אם לא הייתה את המחאה הזאת, זה לא אומר שלא היינו עושים מוזיקה, או היינו מפסיקים. יכול להיות שהרבה אנשים נחשפו אלינו אחרי המחאה, אבל יש קהל מטורף שהיה מגיע להופעות לפני המחאה, ובשטח זה דיבר. אתה מבין? ויש גם כאילו מספרים. כן, כן. השיר נכנס שבועיים לפני המחאה, כאילו, לא יודע, אלוהים כיוון הכל. כן, אבל גם לפני המחאה וגם לפני שהשיר נכנס, אז היה לשיר 1,600,000 צפיות. נכון. לפני שהוא נכנס לגלגלצ. אני אמרתי לכם כמה מאות אלפים. 1,600,000 זה מאות אלפים באלפים. טוב, אז אנחנו נשמע כרגע שיר, נכון? אני רוצה. אנחנו נמשיך לפטפט. אושר. אז מה אנחנו הולכים לשמוע? את הסינגל שיוצאנו לרדיו. וואלה, אתה יוצא? כן. הוא יצא השבוע. בכורה. קוראים לו לעוף. קוראים לו לעוף, אנחנו... אני רוצה לעוף על זה. אנחנו מארחים שם זמרת בשם סיוון צגאי. זמרת מוכשרת. מאוד. ובוא נשמע אותו. יאללה, בוא. יאללה. Yeah. Hey. רדיו כל הגיר. תן מנוחה לגור. קפה שחור חזק. בוא נשים בצד לרגע את הזמן, תיתן לי, אני אקח אוויר לנשום, יודעת שאני פה לא לבד. לא לבד. לפעמים פשוט בא לי לעצור את הזמן, לקפוץ לסירת משוטים ולשוט מכאן. לא צריך סיבה ולשמוח, לא צריך סיבה פשוט אין כוח לשכוח מהצרות, לברוח מהחובות, לנסות לשנייה אחת לחיות בלי דאגות, לפרוס כנפיים, להוציא את הראש מעל המים, להופיע מול קהל וליהנות מהכפיים. יותר מדי לחצים, יותר מדי אנשים, יותר מספרים ויותר מסמכים שאותי רודפים לרגע, הם לא נחים. חליפות שחורות מרוקנות לי את הכיסים, בסיסמאות גדולות לאנשים קטנים. לא אני, לא אותי, לא מולי, לוקח נשימה, נרגע בחיים, הכל הוא יחסי. סלפי במגדל פיזה או בחופי ביזה, עושה צ'קים בדייט עם מונה ליזה. רק תיתן לנשמה לעוף. מנוחה לגור. בוא נשים בצד לרגע את הזמן, תיתן לי, אני אקח אוויר לנשום, יודעת שאני פה לא לבד. לא לבד. לפעמים אני רוצה ממש לטוס רחוק, לשכב על הסל, חשבון לא לדפוק, להרגיש את העולם קצת יותר מתוק מהשגרה היומיומית שמנסה אותי לחנוק, לתפוס ראש על החוף בג'מייקה, לטייל עם האישה שלי בדרום אמריקה, להתקרבל איתה בדירה ריקה, מוזיקה שקטה, לקום בבוקר, לקבל חיבוק ונשיקה, לשמוע ציפורים בבוקר עם חלון פתוח, לתת לנשמה שלי קצת לנוע, ללכת בלי לחשוב על זמן עם כיוון הרוח, הכל לא פתוח, לשנות את המצב רוח, לחיות את החיים כאילו אני מת מחר, לבנות את העתיד ולא לשכוח את העבר, מקווה שמחכה לי מקום מושלם שם, ליהנות מהעולם כל עוד אני קיים. רק תיתן ורק תיתן ורק תיתן, תן מנוחה לגור. בוא נשים בצד לרגע את הזמן, תיתן לי, אני אקח אוויר לנשום, יודעת שאני פה לא לבד. לא לבד. כמה עוד לרוץ במרוץ
רוצה לו סיום, לעבר הסוף של המסלול להקום. רק טיפה, תן לי שנייה אחת להבין מה נהיה. כמה עוד נרוץ בעולם כזה לחוץ, אלה החיים זה מזמן כבר לא תירוץ. רק טיפה, תן לי שנייה אחת להבין מה נהיה. רק תיתן ורק תיתן ורק תיתן, ורק תיתן ורק תיתן ורק תיתן רק תיתן ורק תיתן ורק תיתן. לא לנשמה לעוף מסך הכל מהשגרה הזו. יפה. נו, עזבתם? אני אהבתי לגמרי. מצוין. כן, את רוצה לשאול? יש פה טלפון שמצלצל באמצע שידור. לא שלי. לא שלי, אני שקט. השירים שלכם שאתם בעצם כותבים, ואתם גם כותבים, נכון? כותבים, מלחינים, הכל. אנחנו לפני חצי שנה היינו במחאה כולנו, וכזה עברנו אותה, גם גלית הייתה בתוך על הדבר הזה. נכון. ואתם כאילו עמדתם באיזושהי סיטואציה שבה מצד אחד הקהל הגדול נחשף אליכם, השיר. נכון. והשירים שלכם הם לא שירים בועטים, זאת אומרת הם שירים עם אמירה, אבל אתם לא מתמרדים, אתם לא שוברים את הכלים, אתם לא... אז איך ידעתם להתנהל בתוך כל הסלט הזה? כי זה לא פשוט, זאת אומרת, זה ברגע אחד יכולתם, מה שנקרא... פשוט נשארנו אנחנו לא כאלה בטבע שלנו, אנחנו בסוף, אתה יודע, אנחנו יוצרים מוזיקה, ואני חושב שדרך מוזיקה אתה יכול להגיע למלא אנשים, ואם אתה תמיד תיבט וזה, אז כנראה שלא יקשיבו לך, אבל אם אתה עושה את זה בצורה טובה, נותן גם מסר חיובי, וגם מכניס שם את מה שאתה באמת רוצה להביע. בסדר? אז יהיה בסדר, נכון? הוא השיר הכי אופטימי בעולם, אבל בין לבין אנחנו רואים, אבא לי תמיד אמר, אסור לוותר, אנחנו לא דור שמפחד לדבר, אתיופי רסמי. כאילו, תדעו מי אני? אני חי פה, אני אזרח לכל דבר, וזהו, אבל אני חי עם חיוך על הפנים, זה כאילו האמירה הכי טובה, אני חושב. תגידו, איך מחברים ביחד? כלומר, אתה שורה? לא. מחייב, אני חושבת משהו ממש נחמד ורומנטי. אני חדד את השאלה של גלית, מי הבוס פה? מי נותן את המילה? לא, ממש לא, הוא נורא מחלתי. לא. אני בשנתי, תן לי לעוף. שיר נולד פשוט, אני יכול ללכת סתם ברחוב, עכשיו ירוץ לי פזמון, אז יש לי נושא, אז הנושא הוא... בוא ננסה שנייה. כן. תתחיל עם שורה, סתם, תזרוק. בוא ננסה ליצור כאן איזשהו... כמה שורות. זה לא, כאילו, בוא נסביר את הנקודה, ואז שיש נושא, אז פשוט, אז יש לי פזמון, אז אני, נגיד, הבאתי את הפזמון, אז אני אומר לו, טוב, כתבתי בית ופזמון על שיר אהבה. אורי שומע, ואז נחבר פשוט את הבית שלו, כי כל אחד יש לו את ה... איזה כיף. כל אחד יש לו את כן, אבל זה גם, אין לזה באמת נוסחה, או איזה תרגיל, או איזה חוק מסוים. שיר נולד, איך שהוא נולד, והוא במקום שאת נמצאת בו באותו רגע, וברגע שאת נמצאת בו באותו רגע, וזה פשוט נשפך. אם זה קורה מצב שהפזמון יוצא לפני הבית, אז הפזמון יהיה, אבל לפעמים זה הבית בא לפני, ולפעמים המנגינה באה לפני המילים, ואז את אומרת, רגע, זו מנגינה עצובה. על מה אני אבכה פה? על זאת שעזבה אותי, או על התאונה שקרתה לי, התפנצ'ר לי הגלגל? בוא נשלב, אני אומרת. ניסינו לחרחר פה מלחמה, ממש לא. הנה, אמרתי לכם, הוא בן אדם של מחאה. אני אומרת, בוא ניקח משפחה. משפחה, תתחיל עם שורה. אני מצטרפת. משפחה? יאללה. אבל תזרמו. יאללה. משפחה שלי, כמה אני אוהב אותה, אני חי איתה כל דקה וכל יממה, אמא מבשלת, אבא מנקה את החצר בגינה, אני נמצא שם בכל פינה, משתדל לתת אהבה ושלווה. אורי, אתה ממשיך. טוב, אז מה נגיד ומה נאמר, אין מה לעשות, אולי נקווה למחר, למרות שאני כאן ברדיו כל אדיר, אני רוצה תמיד בתוכי לשיר, למרות שאילק הוא בן דודי והוא משפחה, אנחנו לא חולקים את אותה כספת, אבל חולקים את אותה הצלחה, אז בכל זאת אני עדיין מלא אליו הערכה, למרות שמדען מסתכל עליי בעין עקומה, אני עדיין צוחק, אני עדיין ממשיך, אני אף פעם לא עוצר כשצריך, כאילו אולי תמשכו את החוט, אולי נדקו לי את המיקרופון, אבל מושי, God damn, what's up, אורן? טוב, זה ציוד כפיים.
יפה. גלית, עכשיו אנחנו רוצים לשמוע אותך. יאללה, גלית. אני כותבת למגירה. באמת? אנחנו נעזור לך, ניתן לך ביטבוקס. אז קדימה. יאללה. משפחה לא בוחרים משפחה. פרטורים לרדיו בוחרים דווקא. מתן ואני וכאן כולם. היא ואורי וכולם בקפה. קפה עם סוכרזית או סוכר. העיקר שיהיה שחור וגם חזק. רגע, אני נקה את זה ככה בצורה כזאת. אני רוצה לחמם. רגע, מתן. לא, חבר'ה. יש פה רף גבוה, אתה בטוח שאתה רוצה להיכנס? אני לא יודע לשיר, אני יודע לדבר. בוא נמשיך לדבר. טוב, תגידו, יש לכם בטח סיפורי הערצה ממש מטורפים בתוך כל החוויה הזאת, אז ספרו לנו על איזשהו סיפור הערצה כזה. על איזה מכתב שנשלח, או על איזה מעריצה שרופה שמחכה מתחת לבית. כן, אנחנו צריכים לסיים. אני אספר לכם סיפור קצר. אני הגעתי הביתה יום אחד מהעיסוקים שלי, וקלטו אותי כמה ילדים ברחוב. והם פשוט עקבו אחריי הביתה. זה הסטוקרים. וכן, זה חבורה של איזה 10 ילדים. ואני חשבתי כאילו, הם סתם נכנסו לרחוב בטעות. אני לתומי ממשיך להיכנס הביתה, אני שומע דפיקות אחרי שנכנסתי, אני פותח את הדלת, אני רואה 10 ילדים בחוץ. יואו, זה אתה גר פה, אתה גר שם. אמרתי לו, משמור, איך אני מתחמק מזה, מה אני עושה פה? לא, זה הבית של ההורים שלי, אבל הם גרים פה, אנחנו נבוא לפה כל שבת. לא. טוב, מה אני עושה? היו לי מדבקות בחדר למעלה. הקיצר, עברתם דירה. לא עברתי דירה, חילקתי להם מדבקות והם לא חזרו. זה קורה תמיד. הופענו בדרום, הגיע לנו בחור שאומר שהיה לו נורא קשה בחיים האישיים שלו, כולם היו יורדים עליו כל הזמן, הוא לא היה הילד הכי מקובל בבית ספר והכל, והביא לנו סט עטים. ואז אמר לנו, וואלה, בגלל שאתם כותבים וזה, ואני מעריך אתכם ממש, אני מקווה שתכתבו עם זה שירים. תכתבו עם זה. חמוד. הבטחנו לו. תראו, אנחנו יכולנו לשבת פה ולדבר איתכם שעות. ממש אבל מיד אתם מעניינים גם נורא. הם הולכים לפעילות התנדבותית כלשהי, נכון? אתם רוצים לדבר על זה? כן, זו עמותת להושיט יד, שבאמת עמותה שעוזרת לילדים חולי סרטן וסיפי. וזה חלק ממה שאנחנו משתדלים. וזה ממה שאנחנו משתדלים, הנה. אתם גם מצליחים. ישר מפה אנחנו הולכים, וזה הולך לקרות בגעש, בשפיים, ובאמת לתת יד. אז מורן, קודם כל אנחנו רוצים להודות למי שמנהל את הדבר הזה שנקרא קפה שחור, והיא עומדת מאחורה ומסמנת לנו לסיים. אז אנחנו נשחרר. רגע. בינואר. אנחנו יוצאים לסיבוב הופעות ארצי שמתחיל בנתניה, חיפה, ירושלים, באר שבע, ולהתעדכן בדף הפייסבוק שלנו. כן, תעשו להם, קדימה תעשו להם לייק שווה. והשיר הבא שנשיר נקרא אף אחד. למה אף אחד? כי עשינו הכל ב10 אצבעות. יאללה. וזה היה החלום שלנו. לא צריך כאן אף אחד. אני לא צריך כאן אף אחד. אני לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד זה מי שאני צריך, מוקף בפרחות, מרגיש נסיך, אומרים לכל דבר יש סכום, טובות זה הכי יקר, תודה על כלום, זוכר, הם אמרו לי לוותר, את הפרצופים האלה אני זוכר, מכוכב כדורגל בשכונה לחיבורים שבזכותם אני דופק קופם, ילד דפוק שמתעסק בחרה, הצבא היה מפלט, המשכתי קצין בנחל, מפקד בקבע, חולם על הבמה 24/7, חיוכים מזויפים מזמן חלפו, בחום ואהבה המשפחה עטפו, יש דברים שאי אפשר לעצור, לבד עומד מול האור, אף אחד אני לא צריך כאן אף אחד אני לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד. היי, זוכרים אותי? הבן של קאסה ודמוס ג'י, העולם הוא שלי, הולה בא מנתניה סיטי, רול אפ, מי אמר שלא הצליח להוכיח ישירות מהבוט פרח להפריח, מזיע כישרון שזה מתחיל להסריח, אצבעות רוצות לרשום, זהה לא מפסיקה לזרום, מתעורר לאותה מציאות רק לא לאותו חלום, בוחן את גבול הסיבולת עד קצה היכולת, רגשות במפולת, עם יופי לא הולכים לקנות במקולת, יש מתחרה אחד מולי וזה אני, כן זה אני,
מסתכל על עצמי בראי עם פאקינג סמיילי. אני לא צריך כאן אף אחד שיבלבל את השכל מהצד, אגרוף למעלה במצעד, לא זמני כן זה לעד. קפה שחור חזק כדאי שתזכרו הווה שרפרזנט ולכל הקרו סתם שתדעו ולא תשכחו רעב שרגיל להזיל ריר מהצלחה, מה יותר טוב מלעשות זאת עם משפחה, הצלחה אצלי זה בנק ללא קוד, ידיים באוויר בן אדם זה שוד. אף אחד, אף אחד, אף אחד, אף אחד, אף אחד, אני לא צריך כאן אף אחד, אף אחד, אף אחד, אני לא צריך כאן, לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד, לא צריך כאן אף אחד, בלי טובות הכל לבד, שם את כל השיט בצד, לא צריך כאן אף אחד. ואתם לא צריכים אף אחד בשביל להצליח. עוד שבוע, והשבוע יצא קליפ של אף אחד בעזרת השם. וואו, וואו, מדהימים, מדהימים, מדהימים. ממש אבל, התחלתם לצלם את זה עכשיו כאן. כן, לגמרי. אנחנו יכולים להשתתף בקליפ שלכם? צילמנו אותה כבר, צילמנו. עכשיו אתם אומרים. אנחנו לא בטיים, אנחנו לא בטיים. מצלמים. טוב, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם משהו באמת ברמה האישית, אני עוקב אחריכם כבר הרבה זמן ויצאנו לעשות את הקליפ הזה של המחאה והכל. אפילו פה. אתם עושים פה שירות לנוער, לחבר'ה האלה שבאמת גודלים בשכונת נורדו וברמת אליהו ובכל המקומות האלה שבאמת הילדים האלה שצריכים אור, אתם פשוט הקרן אור שלהם, ואתם נותנים להם את הפתח הזה, ואת ההזדמנות הזאת. כיף לשמוע את זה. ותודה לכם. אני באמת, אני אומר את זה בשם, סתם, לא בשם ההנהלה והצוות. בשם ההנהלה והצוות, אבל בשמי הפרטי, מההיכרות שלי אליכם, ואני מניח שגם גלית. גלית חושבת שאני אדבר לעצמי בגוף שלישי, זה מדהים. אתם ליטרלי ממשיכים את האור של חנוכה, גם אחר כך, ואני מאחלת לכם באמת שתמשיכו באמת להיות מטאורים טובים, וגורמי השפעה כל כך מקסימים כמו שאתם, אתם גם מקסימים בלי קשר. נעמתם לי. תודה רבה, תודה גם אתם, כבוד שלנו. לפני שמורן רוצחת אותנו בכנסת, אז תודה לחבר'ה שהגיעו איתכם. שיהיה לכם המון המון בהצלחה. תמשיכו לעשות ולהפיץ טוב. ותזמינו אותנו להופעות שלכם. אנחנו נגיע באהבה. ותבואו להתערב. עכשיו זה בינואר, סיבוב הופעות. יאללה. אתם פה, מפה, ישר ההופעה. ודש לשעון פול, אוקיי? כזה. יאללה, תודה רבה. ביי. קפה שחור חזק, איזה כיף. אנחנו יוצאים לנעימה וחוזרים.